ריקוד מעגל, נוסטלגי, בדרך חזרה, 1987. פנים למרכז מעגל, ריקוד מעגל. פנים למרכז מעגל, החל בימין. פסיעה, שהייה, לאחור, שהייה. משוך, שתיים, שהייה. לאחור, שתיים, שהייה. לתוך מעגל, שהייה. לאחור, שתיים, שהייה. לכיוון התקדמות, שהייה. הבן עם כתף שמאל, שהייה. סיבוב, שלושת רבעי סיבוב ימינה, צעדת כפיפה לאחור. בואו נעשה את זה בקצב של ספירה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. פנים למרכז מעגל, צעדות חילוף מהירות לתוך המעגל. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. שוב ימינה, 3, 4, צעדת כפיפה למרכז. לכיוון התקדמות בפתיחה, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, סכל, 5, 6, 7, 8, חוזר פעמיים, ימין, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, כפיפה, צעדה חילוף, 3, 4, חצי פנייה עם הגב, סכל, 2, 3, 4, סובב ומסיימים את הריקוד בסכל. תודה. אני חוזר בדרך בה טיפסתי בין אורנים גבוהים אני חוזר בדרך בה חיפשתי אור בלילות כהים ההרים גבוהים יותר בדרך חזרה המדרון תלול יותר בדרך חזרה לו היית לצידי בדרך חזרה לא הייתה זו בשבילי בדרך הדוהרת אש וחבות רגלי אני יורד בדרך הבוערת מול השקיעה בגיא ההרים גבוהים יותר בדרך חזרה המדרון תלול יותר בדרך חזרה הוא היית לצידי בדרך חזרה לא הייתה זו בשבילי הדרך חזרה